קודם כל הגעתי בגלל שהגעתי למצב פיזית שהרגשתי שזה התחיל להעיק לי, לא כמו שהיה לפני שנים קודמות, פשוט לא הרגשתי את זה. בזכותך הבנתי את הדרכים, את הצעדים שאני אמור לעשות בשביל להפסיק לעשן, וכשיש לי את הקשיים, עם מה אני אמור להתמודד ומה אני אמור לעשות. וזה מה שעזר לי. תודה רבה.